נעשה סיכום של מה שלמדנו. סיכום של מה שלמדנו היום. ראשית למדנו על מצב של אחוריים ומצב של פנים. מצב של אחוריים, דהיינו מצב של הזיווג הראשון שנקרא אחור באחור במצב הקטנות. והיה זיווג שני שנקרא זיווג פנים, שהיה זיווג פנים בפנים באבא ואמא. אז הוא אומר, לזיווג הזה של אחור באחור אפשר להגיד שהוא צד פנים, חשוב. אפשר להגיד שהוא צד אחוריים, לא חשוב. וגם על זיווג דה פנים בפנים, דהיינו הזיווג דה גדלות, שבא על בחינת הדעת, אפשר להגיד שהוא חשוב, דהיינו פנים. אפשר להגיד שהוא אחוריים. מאיזה צדדים? אומר שהזיווג של קטנות, אפשר לקרוא לו פנים, כי הוא בעל עצם המדרגה. והוא גם מאיר לכלים, לכלים דפנים, לכלים החשובים. כי מצד הכלים, הכלים העליונים נגדלים תחילה. אז הוא מאיר לחגת נהי, שהם בעצם אורות של חבת חגת. הוא מאיר לכלים הגבוהים, מצד זה הוא נקרא פנים. מצד מה הוא נקרא אחוריים? מצד ההערה. הוא מאיר רק אור הנפש. מצד זה הוא נקרא אחוריים, שזה הערה מאוד חלושה. אז הבנו למה זיווג אחור באחור נקרא פנים חשוב, ולמה הוא נקרא אחוריים, לא חשוב. עכשיו אנחנו הולכים לזיווג השני. למה הזיווג השני, פנים ופנים נקרא חשוב, ולמה הוא נקרא לא חשוב? למה הוא נקרא חשוב? נקרא חשוב כי זו הערה גדולה מאוד. הוא מאיר הערה של חוכמה, שזה זיווג פנים ופנים, שזה נותן את האור הגדול ביותר. מצד זה הוא נקרא פנים, למה הוא נקרא אחוריים? כי מצד הכלים שהוא מעלה, הוא מעלה רק כלים של נאי, שהם כלים דאחוריים, הם פחות חשובים. מצד זה הוא נקרא אחוריים. הוא לא כתב, אבל אפשר, הוא כתב עוד משהו, שהוא בעולה ויורד, הוא לא קבוע. לכן הוא נקרא גם אחוריים. הוא לא נתן עוד דבר שיכול לקרוא אחוריים, בגלל שהוא גרם לשבירה. לכן הוא נקרא גם אחוריים. עד לפה הבנו, רק טרמינולוגיה, למה לפעמים נקרא לו פנים ולמה לפעמים נקרא אחוריים לכל אחד מהם. אז אחרי שלמדנו את זה, אנחנו נגשים להבין מה קרה בזיווגים הללו. ומה שמעניין אותנו בעיקר זה החסרונות שנובעים. כי הרי כל עולם הנקודים בשביל מה הוא בא? כדי להוליד את זה עד הנקודים שהם מזון, שהם נקראים מאובן. ואמר בן אלה, אלה החסרונות, זה צד העולם, זה צד הזון, באנו להוליד אותם. החסרונות האלה הם עצם הבריאה. אז החסרונות האלה מאוד מעניין אותנו. הם נקראים גם אותיות, שבכף בית אותיות ברא את הבריאה. ואת הכף בית אותיות האלה אנחנו רוצים ללמוד. והם מבחינת החסרונות. איפה יש ביטוי לחסרונות האלו? בקטנות. אין ביטוי. בכתר. כי כתר לא מתפשט לגוף, אז הוא לא מגלה את החסרונות. מי מגלה את החסרונות? אבא ואמא, שזה זיווג דנקבה, והכלים של זין תחתונות. אז הוא אומר, בוא נראה מה קרה בהם בזיווגים האלה. ולפי זה נלמד מהם האותיות. הוא אומר, האותיות האלה של זין מלאכים שנשברו, שזה הזד הנקודים בגדלות, הם הרי נשברו פנים ואחוריים. זה בהם שבירה כאוטית. הם נפלו לקליפות, הם נקראים כמו דבר מת לחלוטין, ואז כל החסרונות האלה, הם נקראים שעטנז גץ, האותיות האלה, שיניין תת נון זין, שעטנז גימל וצדי, שעטנז גץ. למה הם נקראים שעטנז גץ? אז הוא אומר, כי הם נשברו כל כך, והם נפלו לקליפות, והחסרונות האלה, דהיינו עוד זה חיסרון, החסרונות האלה הם כל כך רחוקים מהקדושה, שהקליפות משתלטות עליהם, לכן אנחנו צריכים לתת בהם סימן חזק, שהם שייכים לקדושה, הרי סוף כל סוף צריך לתקן אותם, אז צריך לעשות עליהם סימן. איזה סימן אני שם עליהם? איזה סימן? תגין, תג זה כתר. אני שם בהם כתרים, סוג של אמונה שצריכה להיות מאוד חזקה. צריך לעבוד איתם בגימל אמונות, שהם נקראים ימין, שמאל ואמצע. צריך לעבוד איתם בהכנעה, הבדלה, המתקה. תמיד צריך לזכור שגם אם הרצון הוא רצון שממש נתון לקליפה, תזכור, יש מה לזכח אותו לקדושה. כי שם אתה צריך הזכרה חזקה, לכן שם יש שלושה תגין, כשכותבים ספר תורה, אז שמים עליהם תיוג כזה של שלושה תגין, דווקא באותיות האלה, שזה בא להזכיר לנו מה זה שעטנז. שעטנז זה שטן עז,
שזה ילד את השטן, את הקליפות, שהקליפות משתלטות עלינו לחיות רק את הנקודה הפרטית שלנו. ולכן האותיות האלה, אנחנו צריכים להבין, לא יודעים למה דווקא האותיות האלו, אבל זה מסביר לנו בערך. אבל מה צריכים לדעת? יש בכל אחד מאיתנו חסרונות מהקליפות הללו, שאגב הם בעיקר שולטים, שזה חסרונות שאתה רואה כמה הם רחוקים מקדושה. שאתה רוצה דברים ביום יום, אתה חי, חיים, לא אתם, אבל יש אנשים שחיים, חיים לא של קדושה. חיים שכל מה שהם חושבים זה מה אני אהנה בחיים האלה. וזה נקרא שעת נס גץ. ולמה זה נקרא גץ? גץ זה כמו הערה, מאיר ונכבה. כל ההערות האלה הן הערות זמניות, מאיר עכשיו ונעלם. ולכן הם נקראים שעת נס גץ. יש עוד אותיות. אותיות שנקראות מלאכת סופר, ואותיות שנקראות בדק חיה. בדק חיה זה אותם אחוריים של אבא ואמא. אחוריים של אבא ואמא, שהם הכלים האלה. אחרי שהייתה שבירה, אז הכלים האלה של אחוריים של אבא ואמא, הם חזרו שוב למצב שלמטה מפרסה. למטה מהראש, למקום הגוף. כמו שהיו במצב הקטנות. אז הם רחוקים מהמקום הטבעי שלהם. הם לא פועלים את טבעם, אבל הם גם לא מקולקלים. הם לא פועלים את טבעם. בן אדם יכול להיות שלב, רגוע, אבל אתה לא פועל כלפי הקדוש ברוך הוא. יש לו טבעים יפים וטובים. אז זה יכול להזכיר לו, זה כמו העניין המידות. יש לו מידות טובות, אבל הם עוד לא פועלות כלפי הקדוש ברוך הוא. או שהן פועלות רק במצב של קטנות, במצב רחוק. ולא פועלות במלוא עוזם. אלה רצונות שנקראים בדק חיה. צריכים להזכיר לך איזשהו זיכרון, צריך לפעול אותם למען שמו יתברך. כי אם בן אדם הוא מבחינה חברתית, בן אדם טוב, אבל זה לא פועל כלפי הקדוש ברוך הוא, כאילו לא עשה כלום. כך אומר בעל הסולם. אז צריך להזכיר לו, ולכן על האותיות האלה שנקראים בדק חיה, צריכים לתקן את בדק הבית. לכן נקראים בדק חיה. מה צריכים לתקן אותם? תזכור שאתה צריך להגיע לאהבה שנקרא מדרגת חיה. ותזכור שבדק זה עניין של תיקון. אתה צריך לתקן את הרצונות האלה כדי להגיע לאהבה. אל תסתפק בזה שזה משהו חברתי, שאתה רק מסתדר איתם, זה לא מספיק. אתה צריך לעלות אותם חזרה לגדלות כדי לקבל בהם אהבה. ויש כאלה רצונות שנקראים מלאכת סופר, שהם רצונות טובים שבהם אתה נוהג בקדושה, זה זמן התפילה שלך, הזמן שבו אתה באמת פועל בקדושה, הזמן שאתה לומד תורה, הם נקראים מלאכת סופר, שהם האותיות מלאכת סופר, זה מה שאתה עושה, מלאכה ועבודה, מטעם הספירות, מטעם סופר, מטעם הספר, שבו זה עניין של לימוד תורה. אז אנחנו רואים שהחסרונות שלנו מחולקים באופן הזה, הגרועים ביותר, שעת נס גץ, שיש עליהם ג' תגים, מהם באים מהגוף, מהזין מלאכים. יש את בדק חיה, שבהם יש תג אחד, שהם אחוריים דאבבים, אשר נפלו לגוף, הם התבטלו ולא נשברו. מלאכת סופר, ללא תגין, זה גלגלת הביניים דה בבימה, שבכלל לא נשברו, רק חזרו לקטון, בגלל זה יש גם בהם חיסרון להחזיר אותם למצב של גדלות. סיכום בנקודות. נקודה ראשונה. מצב של אחור באחור נקרא הן פנים והן אחוריים. דיינו, הן חשוב והן לא חשוב. וכן, הזיווג דה פנים בפנים, נקרא לעתים פנים ולעתים אחוריים. נקודה שנייה. אחור ואחור נקרא פנים, מכיוון שהוא עצם המדרגה ועצם גדול מהתקללות, וכן מכיוון שמאיר את הכלים הגדולים, שהם כלים דחב"ד. נקודה הבאה. אחור ואחור נקרא אחוריים, משום שמצד ההערה היא הערה קלושה, רק הערת כלים.
נקודה הבאה. פנים בפנים נקרא פנים, משום שמאיר אור גדול במדרגה. שהאור, שאם היה מתקבל כראוי, היה מתקן את הכלים בשלמות. נקודה הבאה, פנים בפנים נקרא אחוריים, משום שהוא לא אור תמידי, אלא בעולה ויורד, וכן משום שהכלים שנתווספו בגינו הם כלים דנהי שנקראים כלים פחות חשובים. נקודה הבאה. אבא ואמא מגלמים בתוכם את כל החסרונות שבאים לידי ביטוי לאחר הזיווג דגדלות והשבירה בגימל צורות. א', שעטנז גץ הם בחינת זין מלחם, שהם זין תחתונות דגוף שנשברו ונפלו לקליפות. בית, בדק חיה, שם אחוריים דראש דאבא ואמא. שהתבטלו לאחר השבירה וירדו לגוף ומתויגים בתג אחד. קודם לא כתבנו מתויגים בגימל תגים בשעת נסגת. לא. אז תוסיף שם בסוף השורה ומתויגים בגימל תגים. כן, זה בסדר? אוקיי. גימל, מלאכת סופר. שם גלגלת ועיניים, דאבא ואמא, שלא נשברו ולא נתבטלו, אבל נתמעטו למצב הקטנות. והם ללא תגין. נקודה הבאה, התגין הם אלה הקושרים את המדרגה, את החסרונות, לקדושה. ככל שהם רחוקים יותר מהקדושה, הם צריכים הזכרה יותר חזקה, ועל כן הכלים השבורים בהם גימל תגין וכן הלאה. נקודה הבאה, על כל אדם לבדוק את חסרונותיו ולפי הריחוק שלהן מהקדושה, צריך לעשות לעצמו תגין כדי לזכור שכל רצון שייך לקדושה ועליו לתקנו להביאו לכך. עד כאן היום, תודה רבה.